יש לי הרגשה שאני מכיר את כולכם. נדמה לי שאנחנו היינו כולנו בהפגנות האלה של על רצח רבין. לא שומעים? אוקיי. אני אומר, יש לי הרגשה שאני מכיר את כולכם, שאין כאן פנים של אדם אחד שלא נפגשתי איתו כבר בעבר, אולי לא באופן אישי, אבל אנחנו שייכים למעגל הזה של אלה שהולכים כל נובמבר לכיכר רבין ומתעצבים על רצח רבין. המבוגרים בינינו אולי היו כמוני באותו אירוע בהפגנה הגדולה לטובת השלום שבה רבין נעם ואחר כך נרצח על ידי איש ימין. ויש לנו שותפות עמוקה גם עם ההיכרות שלנו שטחית. וזה נוגע לדבר שאני רוצה לומר עכשיו. אנחנו רגילים לשמוע מאנשים מהממסד, מהימין הישראלי, שאין מה לדבר על שתי מדינות לשני עמים. שהפרדיגמה הזאת עבודה. לא ניתן לפנות משטחי הגדה המערבית, הקרויה בפינו יהודה ושומרון, מאות אלפי ישראלים. לא ניתן. ואני אומר לכם, שהשאלה הזאת בכלל לא עומדת. יש לנו ציווי מוסרי, לכולנו, לאלה שמתכחשים לכך או לאלה שמכירים בכך, יש לנו ציווי מוסרי לאפשר לפלסטינים לייסד את מדינתם בשטחי הגדה המערבית, מזרח ירושלים ורצועת עזה, על האדמה שקרויה בפיהם פלסטין ובפינו ארץ ישראל. ציווי מוסרי. ומרגע שאנשים הולכים עם ציווי מוסרי, השאלה המעשית אם אפשר או אי אפשר לפנות התנחלויות מתאיידת, מתנדפת. יש גם ידיעה אינסטינקטיבית שכולנו שותפים לה, גם אם אנחנו לא מבררים אותה לעצמנו, שכל ניתוח, כל טענה שהיא ליניארית, נשענת על לימוד העבר ומנסה לנבא את העתיד, נידונה לכישלון, מכיוון שבחיים הקאוטיים שלנו חשיבה ליניארית מכשילה אותנו. אפילו הייתי אומר משהו נוסף. הייתי אומר שממשלת ישראל רוצה שנחשוב שאין שום עתיד אחר אלא סיפוח השטח הקרוי בפינו יהודה ושומרון ובפיהם הגדה המערבית לתחומי ישראל. עם סיפוח דה פקטו או סיפוח דה יורה. עם סיפוח דה פקטו של חלק מהשטח וסיפוח דה יורה של חלק אחר מהשטח, כפי שהדבר נעשה בירושלים לפני 40 שנה. קצת על עצמי. אני יליד הארץ. אני בן גילם של אחדים מכם, בן 67. רק לפני ימים אחדים עברתי את גיל הפרישה משירות המדינה. כפי שהוזכר כאן, פרשתי פרישה פוליטית לפני 5 שנים, שהדהדה מאוד בתקשורת הישראלית. ליומיים שלושה הייתי כוכב תקשורת ומאוד נהניתי מזה מכל רגע, מכיוון שכתבתי מכתב פרידה לעובדי משרד החוץ והסברתי להם מדוע אני לא יכול יותר לשרת את ממשלת נתניהו ליברמן. ליברמן אז היה שר חוץ.
ואמרתי שההתנערות, ההתנערות מרעיון שתי מדינות לשני עמים היא לא מוסרית. ואני לא יכול לייצג אותה בפני קבל עם ועולם. לא ידעתי שסביב גיל הפרישה ההכרחי, כעבור 5 שנים, תקום שוב פעם ממשלת נתניהו ליברמן. הפעם במתכונת של שר חוץ. כן. אבל, אם אני מסתכל אל אופק יותר רחוק, זה נכון שאין התכנות לבטל את מפעל ההתנחלות הישראלי בגדה המערבית בשנים הקרובות. ככל שזאת אמירה לינארית, נדמה לי שהיא די מבוססת ומוסכמת על דעת כולם. נגיד כך, בעוד 10 שנים עדיין יהיו התנחלויות בגדה המערבית. סביר מאוד שזה יהיה המצב. אבל התהליכים הגדולים, התהליכים הארוכים, מעלים את האפשרות שישראל לא תוכל לשאת את מפעל ההתנחלויות. והיא תצטרך לפרק אותו ולסגת ממנו. וכאן אני ניגש למפתח של הדברים שאני רוצה לחלק איתכם על הזירה הבינלאומית. אני לוקח אתכם רגע אחד לאחד מהרגעים הכי קסומים בחיי המקצועיים. אני שגריר ישראל בדרום אפריקה בין השנים 2005 ו-2008. ב-2006, אחרי שתדלנות עם יהודים, מנהיגים יהודים בקהילה היהודית בדרום אפריקה, אני מקבל את הטלפון המופלא, ואומר, מצלצלת אליי עם המזכירה שלי מפרטוריה, אני בקייפ טאון, חוגגים את יום העצמאות, והיא אומרת לי, יש לך פגישה עם מנדלה. אנחנו נורא התרגשנו, והיו לי יומיים להכין את עצמי, וחשבנו לעצמנו מה, איך מכינים, איך מתכוננים לפגישה עם מנדלה. והדבר הראשון שעלה בדעתנו זה לנסוע לאי שבו הוא היה קלו 19 מתוך 27 שנות הכלא שלו, רובין איילנד, אי במרחק 20-30 דקות הפלגה מנמל קייפ טאון. והיינו שם, האי הזה מתופעל על ידי אסירים לשעבר, אנשים של ה-ANC, הארגון לשחרור דרום אפריקה מהאפרטהייד, שזה הממשלה של היום, ושמענו מהם כמובן את הסיפורים שהם מספרים לכל ה... והם סיפרו לנו כמובן גם על מנדלה. הם צעירים ממנו בהרבה, והם אמרו לנו, אנחנו אף פעם לא הבנו למה הוא היה נגד שימוש בכוח. הגיעה השעה המרגשת, נכנסנו למשרדים שלו, ללשכה שלו. שאלנו כמה זמן, אמרו לנו 20 דקות. והתיישבנו והתאמר מעלינו, אדם גבוה, זקוף, אתלט במקצועו, מתאגרף במקצועו, חייכן עניו, מיד התעניין באשתי. הוא חשב כמוני שהיא מאוד יפה, ואולי בזכותה היו לנו 40 דקות, לא 20 דקות. והתגלגלה שיחה. ובשיחה הזאת הוא אמר לנו את הדבר הבא. הוא אמר לנו, היה לי ויכוח נוקב שנים עם האסירים האחרים ברובין איילנד, הצעירים, שאמרו לי,
למה אנחנו לא משתמשים בכוח? אתה עוצר אותנו, אבל אתה כבר זקן, הם אמרו. הם כולם היו בני 20. הוא היה בן 50, רחמנא ליצלן, זקן. אתה כבר זקן, אתה לא, אתה בעצם לא יכול להנהיג את המהפכה אם אתה חוסם את השימוש בכוח. הוא אמר לנו את הדבר הבא. היתרון של ממשלת פרטוריה הוא הכוח. יש לממשלת פרטוריה יכולת להביס אותנו בכוח. היתרון שלנו על ממשלת פרטוריה זה moral ground, היסוד המוסרי במאבק שלנו. וככל שממשלת פרטוריה תשתמש בכוח, היא למעשה תביס את עצמה במישור שבו לנו יש יתרון, המישור המוסרי. אני יצאתי מהפגישה הזאת מצויד בחומר למחשבה על כל החיים, לא רק על הבנת המאבק האצילי של מנדלה לשחרור דרום אפריקה מן האפרטהייד. ואני רוצה להגיד לכם, התמוטטותו של משטר האפרטהייד בדרום אפריקה החלה במהלך לא של מנדלה שישב בבית הסוהר, לא של הנהגת ה-ANC שישבה בלוסקה, אלא לא אחר מאשר נשיא דרום אפריקה עצמו. תחילה בוטה ואחר כך דה קלרק. בעצם אם אנחנו מצמצמים את זה מעבר לפרטים ההיסטוריים, ממשלת דרום אפריקה שלחה שליחים להנהגת ה-ANC עם מסר. מסר שאומר, אנחנו מבינים שהאפרטהייד אין לו עתיד. Unsustainable. אנחנו מעוניינים במסע ומתן על המהלכים לביטולו. למה זה כל כך חשוב לי לומר? מכיוון שההשוואה שלנו למצב בדרום אפריקה היא פחות או יותר אם נתניהו היה שולח את מולכו למוקטעה עם מסר לאבס שאומר הכיבוש הוא unsustainable, בוא ננהל מסע ומתן לביטולו. זה נראה לנו אבסורד. זה נראה לנו שאם תהליך כזה יתרחש, זה לא יהיה אבס וזה לא יהיה נתניהו, ואולי גם אנחנו לא, וזה יכול אולי להתרחש בנסיבות שהן שונות מאוד מהנסיבות הקיימות כעת. אבל דרום אפריקה הלכה למהלך כזה מתוך הבנה שמצבה הבינלאומי הולך ומחריף, ושה-unsustainability, היעדר קיימה למשטר האפרטהייד, הוא לא בגלל יתרון כוחם של הארגונים השחורים במאבקם נגד פרטוריה הלבנה, הוא בגלל מעמדה ההולך ומדרדר של דרום אפריקה בזירה הבינלאומית. אני חזרתי מדרום אפריקה, כבר חלפו מאז 7 שנים, נחוש שחובה עלינו להעביר את המאבק למקום שבו ישראל מאבדת את יתרונה. שם אנחנו נחולל את השינוי הגדול. זה לא אומר שהמאבק כאן הוא מיותר. ומה שאתם עושים, לובשי המדים של הלוחמים לשלום, זה לא יסולא בפז. יש לזה חשיבות עצומה. ואני רואה עצמי לוחם לשלום בשורותיכם.
אבל בנוסף לזה, חייב להיעשות מעשה בחוץ לארץ. עכשיו, אם אנחנו הולכים לזירה הבינלאומית ומסתכלים על תהליכים שמתרחשים שם, בטווח הרחוק אין סיכוי להחזיק את השטחים ואת מפעל ההתנחלויות. אין לזה סיכוי. אני אסביר. אין לזה סיכוי. מאז מלחמת העולם השנייה, ועל רקע מלחמת העולם השנייה, לא היה מצב שבו מדינה שינתה מעמד של טריטוריה באמצעים צבאיים. מצב שהתרחש כאן, שצבא הגנה לישראל נכנס לתחומי הגדה המערבית אז בשליטת ממלכת ירדן, וכך גם מזרח ירושלים, רמת הגולן סוריה, רצועת עזה מצרים, סיני מצרים, מצב שהשטחים האלה יישארו בידי ישראל, אין לו ייתכנות. לא כולם, לא מקצתם, לא מזערם, אפילו לא בירושלים, אין לזה ייתכנות לבד ממצב אחד, שבו חלק מן השטח נשאר בבעלות ישראלית, בשליטה ישראלית, בריבונות ישראלית, כתוצאה ממסע ומתן עם הפלסטינים. זה המצב היחיד שבו שטח משטחי הגדה המערבית, ירושלים המזרחית, הגולן, רצועת עזה, יכול להפוך ישראלי. מסע ומתן עם הבעלים החוקיים בעיני העולם של השטח. תבואו ותאמרו ארצות הברית, ואני אומר לכם, ארצות הברית משתנה. בעוד 20 שנה אמריקה של היום לא תראה כך. האגרוף היהודי בארצות הברית, איפאק, הולך ומאבד בכוחו. הגילאות מביסה אותו. יהודים צעירים אמריקאים לא משתתפים במשחקי הכוח של איפאק. הם מחפשים דבר אחר. גם ארצות הברית שאיננה יהודית משתנה. פחות אוונגליסטית, יותר היספנית. בסיסי הכוח, העוגנים שמשרתים את נתניהו במשחק הפוליטי האמריקאי, נשחקים. נשחקים יותר מהר מכפי שרבים מאיתנו היו רוצים לחשוב. ומי שמשלה את עצמו שנשיא רפובליקני שיורש את אובמה בבית הלבן יהפוך להיות פתאום פילושמי, אוהב יהודים, אוהב ישראל, טעות בידו. אם טראמפ לוקח, אנחנו בצרות. מצבה של ישראל, אם קלינטון תיקח, יותר טוב, כי היא צפויה. אנחנו פחות או יותר יודעים לאן היא משחררת. אבל גם אז. אבל מעל לכל, המדינה המכרעת בעניין זה, גרמניה. יאמרו לנו, ובצדק, שאירופה כיבשת, האיחוד האירופי כפדרציה של מדינות, הולכת ושוקעת בעיסוקים שנוגעים לעתידה שלה ולא לעתידנו. אבל יש בכך טעות אחת. אנחנו, העם היהודי, חלק מהעתיד האירופי. כשם שאנחנו חלק מן העבר האירופי, אנחנו חלק מן העתיד האירופי. ראו נא, הצעירים שבינינו, המבוגרים שבינינו,
בעוד שנים אחדות, לא יותר מ10, אחרון ניצולי השואה ילך לעולמו. אתם מבינים איזה זעזוע זה יהיה לכולנו? אחרון האנשים שיכול לומר הייתי שם. אני יודע. מאותה נקודת זמן ואילך, השואה היא נרטיב. היא פרק בספרי ההיסטוריה. היא לא חוויה משותפת לבני דורם של הניצולים, ילדיהם, נכדיהם, משפחתם. אני בא מבית של ניצולי שואה, אני דור שני. היו במשפחתי אנשים משכבת הגיל שלי שנספו בשואה. נולדו לאחים המבוגרים של אמא שלי בגרמניה, בני הדודים שלי. הם נספו, ובעוד זמן אחרוני השורדים, אחרוני האנשים שהיו שותפים לקטסטרופה האדירה עבורנו כיהודים ועבור האנושות, שהתמצתה בתוך קומץ שנים. קומץ שנים שבה טכנולוגיה, מוסר, כוח, פוליטיקה, ואפילו אם תרצו תרבות ואומנות, חוללו איזה הפרעה גנטית עמוקה שהוליכה אומה אדירה לחולל פשע בממדים חסרי תקדים וללא שיעור. כל זה ישקע. הפשע, מי שהולך לברלין, אני בטוח שרובכם או כולכם הייתם ורואה את האנדרטה שהקימו שם במרכז העיר לזכר קהילות היהודים שנספו בשואה. מי שהולך לשם מבין את אחד מאבני הבניין המרכזיים של ההוויה הישראלית. בדצמבר כמדומני 52 בן גוריון עם קונרד אדנאואר חותמים על הסכם השילומים. 52, 7 שנים אחרי המלחמה. בגין על המרפסות בירושלים נואם באלימות מילולית ואפילו פיזית נגד הסכם השילומים. איזה ראייה רחוקה הייתה לשני האנשים האלה. אינני יודע אם אתם יודעים, מודעים לכך, שהסכם השילומים עם גרמניה, ואני מתעכב על כך מכיוון שיש לזה משמעות מאוד מאוד עמוקה. ההסכם הוא הדדי. גרמניה משלמת לממשלת ישראל וליהודים בעולם פיצויים, בגרמנית וידרגוטמאכונג, מונח מאוד מאוד טעון של פיוס, עשיית רצון טוב. וישראל שילמה לגרמנים פיצויים על רכוש הטמפלרים שהושאר כאן, כשממשלת בריטניה, בשלט המנדט הבריטי, הגלתה אותם מכאן כאזרחי אויב, חלקם לאוסטרליה, חלקם לאפריקה. הסכם הדדי. בן גוריון, בתובנה מאוד עמוקה, הבין שמבחינה מוסרית זה חייב להיות הסכם גומלין, לא חד צדדי. זה נשכח, אבל הייתה שם מחשבה מדינית עמוקה ביותר, הסכם גומלין. למה אני מתעכב על השואה? ראונה, גרמניה מחויבת, מחויבות עמוקה ביותר,
לביטחונם ורווחתם של יהודים באשר הם ולמדינת היהודים לעד. אם מקשיבים לקנצלרית גרמניה היום, אנגלה מרקל, אישה ענווה וחכמה, מדברת, היא מקיימת את המחויבות הזאת קיום עומק. אבל בעוד 20 שנה, כשארצות הברית כבר תראה אחרת, גם גרמניה תראה אחרת. מכיוון שאנגלה מרקל מוכנה לענות הן לבקשותיה של ישראל, עוד צוללת, עוד משחטת, עוד ציוד ביטחוני כזה או אחר, עוד גיבוי מדיני כזה או אחר, אבל אנחנו כבר שומעים את הצלילים האחרים. אנחנו שומעים כבר את הצלילים האחרים, אנחנו כבר שומעים שבגרמניה נשאלות שאלות, האם באמת ערבות גרמנית לעד לרווחתה וביטחונה של ישראל ושל העם היהודי, משמעו לומר הן אחרי דיבורה ודברה של ממשלת ישראל. הייתי בברלין לפני חודש, היה באמת פוקח עיניים להיווכח איך השיח משתנה. לא. אין גרמני אחד שמשוחח עם ישראלים ואומר, אנחנו מעמידים בספק את המחויבות שלנו כלפיכם. אבל מתחילים לעשות את ההפרדה בין גיבוי טוטלי, ללא תנאי, ליהודים ולמדינה היהודית, לבין התייצבות מאחורי ממשלת ישראל. אלה שני האורגנים. גרמניה, אירופה, וושינגטון, ארצות הברית. אלה האורגנים שאפשרו לממשלת ישראל עד היום להחזיק את מפעל ההתנחלות והכיבוש. בעוד 20 שנה, כך זה לא יהיה. ועכשיו נשאלת השאלה, מה אנחנו עושים כדי להשתמש ב-20 השנים האלה שימוש נכון? תודה רבה.